להציג. אין לי בעיה לחזור, אבל אני... אתה יודע לי מה חשבתי? ללכת לעיריית תל אביב ולהציע להם לשים ביוטיוב נגיד סרטונים של משרד התיירות. עושים את זה, אה? אז לעשות סרטונים שלי. לחיות לגייז, זה גם יכול להיות. ממסיבות, יש לי אגב. זה הכל אצל הזה, אתה יודע. תקוע עדיין. סיפרתי לך. סיפרתי לך על המשטרה שהתיק שלי נעלם. אתה יודע מזה? צלצלתי לעורך דין שלי לגבי הציוד, כי עבר חצי שנה, והתיק שלי נעלם. התיק שלי במשטרה, הוא הלך לבדוק, הוא אומר שלא מוצאים אותו. לא הציוד, התיק. התיק שלי במשטרה נעלם. כן, ככה הוא טוען, העורך דין. אתה יכול להגיד שדקה כשאתה נעלם כל ההודעות שלך, צריכים להמציא מחדש. כן. ואתה יכול להגיד להם דברים, אתה יודע. אני לא יודע מה קרה, לא יודע מה היה. כן. לא, זה מוזר הקטע הזה, הוא אמר שמחר אני... זה יכול להיות להגיד סטופ, כן, נכון, גם. לא, הציוד שלי, זה עכשיו אני רוצה. לא, יש לי שם מפעל חיים. כאילו, מה זה מפעל חיים? מה? אין לי מפעל. צילומים של עשרות שנים. איזה מפגר, יואו. אתה מפגר, יואו. אתה לא מבין מה יש לי שם. אתה לא מבין. אוצרות טבע. הופעות של ג'ואל, מצעדי גאווה. זה אוצרות טבע, ליאור. בשבילי זה אוצרות טבע, זה יותר מהכלנית שהתחילה פה. טובה? לא, עכשיו, מגיע לי. לא, זה עבר, מה זה? עבר חצי שנה והמשטרה לא ביקשה הערכה, אתה לא מבין. מגיע לי את הציוד, רשמית מבחינת החוק, אם המשטרה לא ביקשה הערכה, הציוד שייך לי. עורך דין אמר שאני אהיה איתו בקשר מחר, לבדוק למה התיק שלי לא נעלם, ומישהו העלים אותו. את כל מה שהיה. שיקחו את החומר, תקשיב, אתה תיקח את החומר ואז תקח למישהו שהוא איש מחשבים שיתפס לך, ישמור לך את התמונות מצעדי הגאווה. כן, לא, לזרוק את המחשב, לשרוף, רק לשמור את מה שאני צריך. וזהו. שמע, אני הכי אידיאלי מבחינתי, עסקת טיעון, עבודות שירות, או אפילו חוסר עניין לציבור. חוסר עניין לציבור. אל תדאג. אתה רואה, זה היה מקסים, לא לצלם כזה דבר. תאמין לי, הצילום כזה שווה הרבה. זה הטבע, זה מה שאני אוהב. הטבע במיטבו. זאת היום.
תראו את הכלב. הנה, כבר יש לי סרטון ליוטיוב. גבוה. תאמין לי, המצלמה שיש פה די שווה כמו לזה שגנבו לי. אני יכול להוציא שיחה? לא, אין לי פה שיחות, אבל... אני ולא חושבים לקבל משיחות, אני אומר... כן, ואז תגנוב לי את הפלאפון. לא, אין שיחות. אין לי שיחות. במסגרים, אני אומר... זה מה שאני אעשה. תאמין לי. אין שיחות, 90% מהדבר הזה, בכלל, תהיה דברים שאתה לא להסתובב לך. אתה כמו טלפון. בדיוק, בדיוק. אתה טלפון בונה 50 שקל. בדיוק, זה מה שאני צריך. כמו זה שיש לי עכשיו כרגע. 50 שקל זה לא שווה לקנות את זה. טוב, אנחנו פה, נגמר הקטע של היום, אז אני אפסיק.